לצידי הולכת לאורך המסע, עם כל חלום, עם כל מבט. אמא, מי את כולי עוטפת בחום שלא נגמר, באהבה בדאגה. אמא, רק תחבקיני ותראימי יקרה לי מכולם. אל תשתני לי, אל תלכי לי לעולם, לעולם. את הדרך את יודעת, אל הלב שאין לו סוד, בנפשי ידך נוגעת ועוטפת את הכל. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לטלי המלכה. אמא שלי. איי איי איי, איזה רומנטיקה! איי איי איי. הנה הרס לנו את הסרטון. זה אנחנו נמשיך, אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך בריאות ושמחה, ושתמשיכי לפנק אותנו ולהעניק לנו ולהיות סבתא מספר 1. ואת הכל בשבילנו, ואין כמוכם, אין עלייך בעולם, שתמשיכי להיות מספר 1 ולדאוג לכולם עם הלב הענק שלך, ואנחנו אוהבים אותך המון. המון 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 המון, את החיים שלנו. טלו שלי אהובה, יום הולדת שמח, תוך כל התקופה המורכבת, הקשה, בלתי נתפסת. רק לאחל את כל הטוב שבעולם, שתמיד תהיי חזקה, תמיד תעניקי לכל המשפחה, תשמרי על כולם, כמו שאת יודעת. אוהבת אותך כל כך. את באמת המלכדת, כמו שאת מלכדת את כולנו, תמשיכי ללכד את כל המשפחה המקסימה שלך. מאחלת לך עוד כל כך הרבה שנים טובות, מאושרות, המון אביבים שמחים, פורחים שיהיו לנו ביחד. ואני בטוחה שכולם ישמעו, וזה בשביל שיהיו לך רק שמחות, אמן ואמן ואמן. אוהבת. היי, ברוכים הבאים לבלוג של אמא ויאלי, ליום הולדת של טלי. יצא לי חמוד. אז בוא נברך אותה? כן. מה אנחנו מברכות אותה? שתהיי סייעת טובה, שתלכי בדרך הפרחים ולא הקוצים, שתהיי שמחה, שתהיי מאושרת, שירדו עליך טיפות המזל. אמן. טוב. ואנחנו אוהבים אותך הכי בעולם. נשיקות. מזל טוב. טלי האהובה שלי, רוצה לאחל לך ליום הולדתך הרבה אושר, אהבה, נחת, שמחה מהילדים, מהנכדים, מניצן וכל הסובבים שאוהבים אותך. תמשיכי להיות מי שאת ומה שאת, ואל תפסיקי לחלום, והשמיים... טלוש אהובה שלי, את חוגגת יום הולדת, אמנם בצל תקופה נוראית וקשה על כולנו, אבל בכל זאת יש לך יום מיוחד היום. אז אני מאחלת לך קודם כל אושר ושמחה ובריאות איתנה, ותמשיכי להיות חברה מקסימה ואהובה. תמשיכי להיות אימא לביאה כפי שרק את יודעת, וסבתא מקסימה שמטפחת את הנכדים ודואגת ורצה. מקווה שיהיו לנו ימים יפים וטובים, ושנוכל לחגוג במהרה את היום הולדת שלך ולציין עוד הרבה אירועים יפים וחשובים. מייחלת שאייל שלך יחזור בשלום, בריא וחזק ומחושל, ושנדע ימים יפים יותר
אז טלוש אהובה שלי, מאחלת לך רק אושר ושמחה ומזל טוב. והנה חן מצטרפת לברכה. מהממת שאת, מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לטלי. היום יום הולדת, אוהבת טלוש. יום הולדת. מה אתם מאחלים לה לשנה הקרובה? שהשנה תשמור עליה? מה אתה מאחל לסבתא? מזל טוב. שאת אוהבת אותה. הופ, טרללה, גדלתי בשנה. טלי חברתי היקרה, לרגל יום הולדתך, מאחלת לך הרבה מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה, הצלחה בכל אשר תרצי, נחת מהילדים, מהנכדים, מהנכדות, ובעזרת השם רק שמחות, ושכל חיילי צה"ל יחזרו בשלום הביתה, ויגמר המצב הנורא הזה שאנחנו נמצאים פה, ונרבה שמחות וחגיגות, כמו שאנחנו יודעים לעשות. אמן. ביי. את הדרך את יודעת, אל הלב שאין לו סוד, בנפשי ידך נוגעת ועוטפת את הכל, ומי את כולה נותנת בלי צל של חרטה,